משפחת ויינרוט היקרה, מכובדיי כולם, אני באמת אקצר, ואני לא יודעת אם כדאי להיכנס לסוגיות משפטיות נוספות אחרי כל הזה, אבל אני לא אלך בלי לומר כמה מילים לזכרו של ויינרוט היקר. אני נרגשת וגם עצובה לשאת דברים בכנס להשקת הספר לכבודו וזכרו של דוקטור יעקב ויינרוט ז"ל. אותו הכרתי בהיותי פרקליטת מחוז מרכז, והוא ליטיגטור בעיקר עסק בתחומי, כמו שאתם יודעים, עבירות צווארון לבן. הוא ייצג רבים מהצמרת הפלילית מכל גווני הקשת, במסירות, בלהט, באכפתיות. גם אם היינו משני צידי המתרס, לא ניתן היה שלא להעריך ולכבד את ידענותו, עבודתו, מסירותו ותרומתו. הוא סיפק שירותים משפטיים בחינם למעוטי יכולת, זה כבר הוזכר כאן, וייצג נאשמים כל מי שנזקק לעזרתו. ויינרוט חי על התפר שבין העולם הדתי והעולם הדתי החרדי לבין הציבור הישראלי החילוני. בריאיון לתקשורת שנתן בשנת 2014 הוא אמר, לא הצלחתי להשכין שלום טוטלי בין העולמות שאני חי בהם. הקרע הזה קיים בתוכי. בלי שום ספק, עם מותו של ויינרוט ז"ל ממחלה קשה, חשף הנשיא ברק, זה היה, עכשיו הוא כבר הזכיר את זה, שהוא הציע לו בזמנו לחשוב על האפשרות להיות שופט בבית המשפט העליון. ויינרוט השיב, וככה סיפר בזמנו הנשיא ברק, שהוא חי בשני העולמות של בני ברק ושל תל אביב, והוא לא מאמין שהוא יוכל להפעיל את האובייקטיביות הנדרשת לצורך התפקיד. אחיו שספד לו במותו אמר, הוא היה עילוי בראש שקשה לתאר, אבל הלב החם היה יוצא דופן, ומי שהכיר אותו יכול רק לאשר. מי שהכיר אותו, עבד איתו, או אפילו הופיע מולו, יסכים עם כל מילה, ומתוך שנות היכרות ועבודה, גם משני צידי המשרד, כל אחד מילא את תפקידו ואת שליחותו. אני אוסיף ואומר על כל מה שנאמר, שהייתה לו נשמה יתרה, ובטוחה שכל מי שיסכים, שיכיר אותו, יסכים איתי. יהי זכרו ברוך. אני התבקשתי על ידי עורכי הכנס להתייחס בדבריי לפסק הדין שנתתי בדעת מיעוט בנושא של דחיית שירות בחורי הישיבות. הנושא הוא כבד, ארוך, אבל אני חושבת שאחרי הדברים של הנשיא ברק כדאי ככה להישאר בשיא ולסיים, ואני אשמור לי את הזכות, איפה השופט גוטובניק, הבטחתי לו, נמצא פה, אבל אני באמת מתנצלת, אבל אני חושבת גם הקהל וגם המשפחה וגם, איך אומרים, נשאיר את הנושא של ויינרוט בשיא. באמת הוא בליבנו, היה ערב באמת יוצא דופן, יצא דברים שיצאו מן הלב ונכנסו אל הלב, וכל אחד יש לו את הויינרוט שלו שהוא הכיר את זה. אני ככה לסיום אספר שבאותו פעם ראשונה שהוא נכנס אליי ללשכה, וככה ברוח טובה ובדיבור וזה, אז הוא סיפר, הוא היה מתמצא בסרטים, וידע להגיד לי, פתאום אני שומעת על איזה שחקנית מדהימה, ואני זוכרת עד היום את השם ג'ולי קריסטי. אמרתי, בין כל הדיבורים והתיקים והזה, הוא גם ידע תמיד להכניס את ככה, את הטיפות הטעימות ואת התוספת גם לנשמה. אז באמת, ערב שאין מילים, אני באמת עם המשפחה באבלה, באמת כולם אהבו אותו, זאת אבדה למשפטים, לחברים ובוודאי למשפחה. יהי זכרו ברוך.